המספרים מסתירים כל מיני תופעות היסטוריות. הגרמנים אמרו ליהודים, הם אמרו, אז זה מוכרח להיות נכון. ישר עשה המלחמה, כבר אמרו ששם מיליון. עוד לא יכלו לדעת. למה אין מספר מדויק? למה הוא עגול? כשהחלו לבדוק, המספרים השתנו. אתה טועה. זה 6 מיליון ואחד? אני רוצה לדעת על האחד הזה. המספר העגול, ראשון בתשע, בעוד 8.